שמעו קטע. בא אליי בועז בפיצריה של בועז, אומר לי, טוקי, אתה טלנט סלש פרזנטור, אתה בטח יודע איך אני מביא עוד לקוחות. אמרתי, מה הבעיה, יש לך ילד? אומר לי, כן. אז תשלח אותו למנהל עסקים, שיקח קורס בשיווק עם נגיעות באינטרנט, קצת קורס בפליירים נגיעות במגנטים, אתרים, פרזנטציות, גוגל, ובום, נכנס לעסק של אבא, מרים לך אותו לשמיים. אבל אז הוא אומר לי, הילד בן 3. אז מה כל החפירה הזאת? קח את ביגר. חדש מבזק בינלאומי. ביגר, מכונה שמנהלת את שיווק העסק שלך. למבצע השקה, לחץ כאן.